מה קורה בזה? נכון אמרתי לכם שאני לא אוהבת טיפולי פנים, אז מהפך, אני חולה על זה. חזרתי לג'רנטיק, זאת המיטה שלי, הקבועה, שפה אני הולכת לנוח בזמן שיטפלו לי בכל הוויסאז'. זה מה שהולך פה באמת מבחינת מקצועיות, מה שקשור להבנה של האור והצרכים שלו, זה רמה אחרת לגמרי, כאילו ברמה של ייעוץ תזונתי, הורמונלי, נפשי, כאילו, לא יודעת, חוויה. אז היום הולכים להמשיך לטפל לי בנושא של האדמומיות, שאני לא יודעת אם אתם רואים, אבל הוא מה זה ירד, כאילו זה הרבה יותר טוב כמו שזה היה קודם, וגם באיזושהי אלרגיה שהתפתחה לי בבטן, שאת זה אני לא אצלב, כי בכל זאת, אבל אני אדבר איתכם כשנסיים את כל הפן הזה, ואני ממש אוהבת לבוא לפה, כאילו, זה אחד הדברים הטובים שעשיתי בשביל עצמי השנה, נראה לי. אז אני רואה אתכם עוד מעט. קצת מושי כזה. כן. זה הצ'יפס החדש, זה צ'יפס בלגי משובח. כן. סגור. זה צ'יפס בלגי משובח, הוא מגיע בכמה גדלים. מה, יכול להיות צ'יפס גדול? כן, זה גם צ'יפס גדול, צ'יפס קטן פתאום. וואי, זה נשמע מגניב. ובמה הוא מטובל? לא מטובל, יש לנו רוטב צ'יזי, שזה רוטב של גבינה. אוקיי. ויש לנו רוטב אסבטי בול עם פסטו ומיונז. רוצה לטעום את הצ'יפס המיוחד, יניב? זה בא עם ההמבורגר, אבל לא? הצ'יפס מגיע עם ההמבורגר. אני מאמין במקצועיות, יחס אנושי, ומסירות למטופלים שלי. וואו, אתה עובר מסך מעולה. יש לו מחר פשוט צילומים לשיבה, אז הוא מתאמן על האג'נדה שלו. עכשיו ברצינות, אתה רעב? לא אכלתי כלום כל היום. שמרת רעב? כן. אשכנזי, קאוגן. פעם האחרונה שאכלתי הייתה אתמול בערב. אוי, זה ממש נראה כמו פרק סיעודי כזה על הרופאים שלא אוכלים ולא לא מתקיימים. טוב, אז עכשיו, אל תגיד שלא פינקתי אותך. כן, את הממשלת הזאת, אליקסנדר. אתה מנוסה איתם? קיומה. רגע, ומה, זה בירה מיוחדת שהם עושים בשביל המקום פה? לא הבנתי. כנראה. זה טעם שונה ממה שאתה מכיר או שזה... טעם טעים פירותי כזה, עשיר. יפה. אחוז גבוה של אלכוהול, שזה טוב. טוב, אני לא תואמת כי אני נוהגת היום, וזאת הזדמנות נפלאה להזכיר שלא שותים ונוהגים. אני נהג תורן. כן, וגם אני בחיים לא נוהג שאני שותה. בטח שאני צריך להציע את המשפחה שלי איתי. חד משמעי. קום לה, הבנתי שיש מילקשיקים. אוי, הנה אוכל. אוכל בא. מק אנד צ'יז ופטריות, רק זהירות, המחבת רותחת, בסדר, לא לגעת. וואו. וואי. תודה. אני רק מזכירה לך שהזמנת המבורגר ענקי, בסדר? אני זוכר מאמי. הצ'יפס המיוחד, קצת מזכיר לי את הצ'יפס של אמסטרדם. לא, והטבעות בצל בבלילת בירה. הכי טעים זה המבורגר, זה של המבורגרים. אבל לי הכי טעים הצ'יפס. לי הכי טעים ההמבורגר. אני חושב שההמבורגר פשוט מעולה. המבורגר, כן, באמת? כן? לא, זה פרסום ממומן, בטח שילמו לך כדי להגיד את זה. לא, אף אחד לא שילם לי. אני רק רוצה לציין שיצאנו מהבית באיזה 6 בערב, זה לא שיצאנו ב-9 או בשעה מאוחרת, אבל מישהו פה פשוט נרדם לי. אוף, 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 לאכול, לטרוף, לטרוף. מעולה. תמליץ לחבריך? אני קצת מפוצץ. אל תגזים, אמי. אל תגזים. איזה טעם לקחנו בסוף? מעולה. מה קורה? מעניינים? רציתי להראות לכם איך הפנים נראות מאז שהתחלתי את הטיפולים בג'רנטיק. אני בלי שום מייקאפ היום, אפילו בלי קונסילר. לא שאני נגד, אני חולה על מייקאפ וקונסילר ופריימרים ופודרות וכל מה שקשור, אבל פשוט תראו, תראו את הפרצוף הזה. אני לא יודעת, כאילו, אני די הרבה מצטלמת בלי איפור האמת, אז אני כן מצפה מכם לשים לב שפשוט הפנים נראות הרבה יותר טוב. אני חושבת
העניין הזה של השיבולת שועל, אני יודעת שהוא מאוד מאוד מרגיע בכלליות לאור, אבל אני חושבת שהוא ממש עשה לי טוב. זה היה קצת מוזר, זה היה כאילו מורחים עליי דייסה כזה, אבל in a good way, כאילו מי לא אוהב דייסה חמה באמצע החורף. מה שפחות אני אוהבת בחורף, כי כולם יודעים שאני מאוד אוהבת חורף, זה את העובדה שנראה חשוך כל כך מוקדם, כאילו... מה? עוד לא חמש, כאילו, למה כזה חושך בחוץ? מתי הבן אדם אמור להספיק לצלם דברים בחשיכה המטורפת הזאת? אז מה עשיתי השבוע? אני רוצה לשתף אתכם. האמת שלא המון דברים שלא קשורים לעבודה או לכל מיני סידורים, כי פשוט אין לי זמן לעוד דברים לעשות, זה קצת מבאס. אבל כן קיבלתי כל מיני דברים מגניבים, במיוחד בתחום של הטיפוח. קודם כל, תראו את הדבר המהמם הזה, האריזות היפהפיות של The Organic Hemp Line. זה ליין חדש שהוא מבוסס על שמן המפ, שזה כאילו רכיב סופר לוהט עכשיו בכל מה שקשור לטיפוח. זה מהצמח של הקנאביס, זה הסמן של הקנאביס, אבל כמובן שזה לא כולל את ה... אני חושבת שקוראים לזה HTC, שזה החומר המסמם. בקנאביס, אז אל תדאגו, זה כמובן מוכר על ידי משרד הבריאות. יש לזה אריזות מבמבוק, כי זה מוצר שהוא מאוד מאוד טבעי באוריינטציה שלו, אבל אני חייבת לציין שאין לו ריח מובהק של קנאביס, יש לו ריח יותר צמחי, יש יסמין, יש לבנדר, וזה הסרום, יש גם קרם פנים, זה הקרם עיניים, ואני כמובן עוד לא הספקתי ממש להתנסות בהם, אבל הם עושים רושם מעולה, יש להם ריחות טובים, הם ממש מרגישים עשירים. האמת שהסרום, אני חושבת שאני אנסה אותו עוד הערב, קרא לזה. עוד מותג חדש, זה נקרא Skin Treats, זה מותג של סופר פארם, וזה מותג כזה קוריאני, של מסכות בד. אז יש את ה-Nourishing Sheet Mask, שזה מרענן, ומלחך, זו מסיכת בד עם אבוקדו, מזינה, אמורים להשתמש ב-15 דקות. חייבת לציין שבחורף הזה אני כאילו בטירוף של מסיכות בד, וסיימתי המון, ניסיתי מלא סוגים, ואני עושה לכם סרטון אמפטיז בקרוב, אז זאת הבאה בתור. ויש גם מסיכה שהיא יותר לניקוי, שמבוססת על אוכמניות כחולות. זה דיטוקס שיט מסק, והיא יותר לטיהור וניקוי. והדבר האחרון שאני רציתי להראות לכם בתחום של הטיפוח, שהוא כזה יותר טבעי, קיבלתי מוצר מאוד מסקרן מאהבה, שזה אחד המותגים האהובים עליי ביותר. זה מה זה דומה לסרום של מישה? זה ה-Time to Smooth Age Control Even Tone Essence. Essence זה מין טונר כזה, אבל טיפה יותר סמיך ג'לי. זה מים מרקחים, זה השלב הראשון. בטיפוח, בכלליות בטיפוח אומרים שצריך ללכת מהדליל אל הכבד, אז כאילו להתחיל נגיד את הטיפוח ערב עם אסנס טונר כזה שקצת מרקח ומנקה ומלחך את הפנים, ואז סרום שהוא יותר דליל, ואז קרם, ובסוף שמן נגיד לסגור את הכל, וזה ממש ממש משמח אותי שזה עם זכוכית חלבית כזאת. מה זה יפה? לייק. אז גם את זה רציתי להראות לכם, זה חדש מאהבה. דבר זה דרך אגב, אפרופו התאהבות, אני לא יודעת מי פה רואה הכוכב הבא, אבל יש לי קראש מטורף על אברהם, דקרווליו נראה לי קוראים לו, הברזילאי עם הפסנתר, אומייגאד. כאילו אם הוא לא היה נשוי לגבר, ואני לא הייתי נשואה לי, אני מאמינה שהיה קורה פה משהו שזה מתפתח, כי וואו, הוא משגע, הוא מנגן ושר כזה מושלם. אני רוצה שתכתבו לי עכשיו בתגובות מי הפייבורית שלכם מהכוכב הבא לאירוויזיון, כי חשוב לי לדעת את מי אתם אוהבים. עוד סרום ש... מתי אני אנסה את כל הדברים האלה? כאילו יש לי רק פרצוף אחד, זה נורא. זה הסבוקלם Innovation Phyto Serum for Supple Skin. זה סרום שהוא נגד קמטים בעיקרון, בגלל זה אני חושבת שאולי אני אעביר אותו לאימא שלי, כי היא חולה על סבוקלם, ציינתי את זה מלא מלא פעמים, וממש אהבתי את הרשימת רכיבים שלו, רשימה יפהפייה, מבוסס על שמן זית, חוכובה או בלפיחה. אולי אני אארח אותה על איזה סרטון כזה. ונראה לי שפה אני אפרד ממכם. כרגע אחרי שהראיתי לכם את כל הדברים היפים והחדשים האלה שנמצאים אצלי, ונראה לי גם שזה הכל במקרה מוצרים שהם מסופר פארם. זה מה זה קטע? כאילו לא יודעת איפה עוד מוכרים, לא יודעת אם בי נגיד מוכרים את אהבה, לא בטוחה, אבל זה האוסף של היפים שלי כרגע שמחכים לפנק את הפרצוף שלי. ואני ממש מקווה שאהבתם את הסרטון ולוג הזה. זה ולוג קצת יותר כזה אישי, קצת ראיתם את המשפחה שלי, ראיתם קצת אותי, קצת שם. אז תגידו לי מה חשבתם בתגובות על הסרטון הזה, אם בא לכם סרטונים באווירה כזאת קצת יותר רגועה, יותר מקרבת, יותר אישית.
ואני אראה אתכם בסרטון הבא, מקווה שאני כבר אהיה בפול גלם ועם איפור וזה, כי בטח נמאס לכם כבר לראות את הפרצוף שלי ככה. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ אז תירשמו עכשיו, זה ישמח אותי מאוד. ביי יוש. אתם חמודים? לא, זה משהו, איזה חמודים אתם, איזה פוטוגנים. אני לא יודעת ממה להתחיל. חתיכים שלי.